פולנית. שיר אחר זה שיר שהוא כתב, זה הסיפורים שאני מספרת שהן באות קבוצות. כן. ביום שישי הקרוב תהיה עוד קבוצה עם דוקטור יוסי פז, יוסי פז. היו שתי קבוצות בשבוע שעבר. אז שתלה הגננית של שרית קוטי צוקר עלונים, או על יד הבית הזה או על יד הבית הקודם שגרנו. לאחר מלחמת 73, נתן הזכיר, קרא לשיר לזכר אמנון שפירא, חבר של ליאור, של ליאור מנס ציונה, וליאור, וזה השיר. המלגדות למשל, שהוא מ-1942. כן. מסרט סובייטי ילדותו של גורקי, הסופר גורקי. זה השיר הראשון שאני ניגנתי באקורדיון. כן.